נו, תשתה, תשתה את התה שלך, כל עוד הוא חם. שמת צוכר? שתי כפיות. טוב מאוד. מחמם את הבן אדם. קריר קצת הערב. אתה רוצה את הפולובר האפור? מה? מה את אומרת? אני שאלתי אם אתה רוצה את הפולובר האפור. לא, לא, אני כבר הולך לשון. עוד כמה רגעים אני יושב במרפסת. שמת צוכר? שתי כפיות. מה יש? מה קרה? הזכרתי בדבר הזה. זה שהיה בעיתון. נו, וחשוב. נו, זה שבית הדין הרבני בחיפה הרשה לתימני לשאת אישה שנייה. שמעתי. ומיד למחרת ערכו לחופה. גם כן שמעתי. אוי, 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 אוי. מה אוי, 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 אוי? מה זאת אומרת, מה אוי, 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 זה קצת מוזר, לא? שתי נשים לבעל אחד? אוי, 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 אוי. אולי יותר טוב כשאתם מחזיקים פילגש? אני מחזיק פילגש? לא אתה, אמרתי אתם. פילגש? מה פתאום פילגש? למי יש פילגש? מי יכול היום להרשות לעצמו פילגש? פילגש. חבל, חבל. מה חבל? לא, להם מותר. אבל אנחנו, יהדות אשכנז, קיבלנו על עצמנו את חרם דרבינו גרשום. אסור לנו לשאת צרה. איזה צרה? כך קוראים במקורות לאישה שנייה. לא קראתי, מתי הוא חי? מי? גרשון. גרשום, לא גרשון, גרשום. זה אותו דבר, מתי הוא חי? גרשום, מאור הגולה, חי, חוויסט, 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 מהמאה ה-11. אז מה אתה מצטט לי אותו? אתה חייב לחיות לפי החוקים של ימי הביניים. את צודקת וצודקת. כי לפי דין ישראל העתיק, יש לסע אורגינלי, ריבוי נשים הוא לא רק מותר, אלא בחזקת מצווה. נו, אתה רואה, אז למה כל האוי, אוי, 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 אוי? לא, אני פשוט לא ציפיתי ממך הבנה כזאת. חשבתי שדווקא תאמרי, מה פתאום? שמי חביבתי, את יכולה בהחלט לבשל לתי חזק יותר, חזק יותר. בסדר, בסדר. מפני שאת צודקת 100%. הנה, אבותינו החזיקו 3-4 נשים. אמרתי, 4? 8 נשים. 16. ועוד יותר. איי, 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 איי. הגבר, כך כתוב בספרים מדעיים, הגבר נמשך באותו פרק זמן להרבה נשים. נו, אם המדע אומר ככה, אז הוא בטח יודע. חביבתי, מחר תשחטי לפנינמה גם איזה חצי לימון. אני צריך ויטמינים, ויטמינים. אני יכול רק לומר לך דבר אחד. אם שתי אנשים מסתדרות ביניהם, הרי זה יכול להיות ממש אידיליה. למה שלא תסתדר, נא? לא, זו שאלה של אינטליגנציה. נו, זה בלי ספק, אבל אני מניחה שאתה לא היית מביא לי הביתה איזה פטפטנית אחת. פטפטנית? מה פתאום פטפטנית? איזו פטפטנית? פטפטנית, אני מתנגדת לפטפטנית. למה את מתנגדת לפטפטנית? הן מדברות הרבה. אבל לא כולן, אי אפשר להסתמך על הכללות כאלה. אבל אם את מתנגדת, אז אני לא אקח פטפטנית. בסדר? מפני שחוץ מזה זה יכול להיות נהדר. איי, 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 איי. לא,
למה תמיד אוי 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 אוי? קשור ללומר אוי אוי אוי. כל ימי חיה יאמרתי אוי אוי אוי. אז עכשיו פתאום אשור ללומר אוי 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 בבית שלי. מה יש באוי אוי אוי? אז תגידי, זה נראה לך? מה נראה? זה גרשום, סידור כזה. לא, אני חושבת שזה סידור חסכוני. אפשר לחלק את רול משק הבית יפה מאוד בין שתי נשים. בטח, בגלל זה אני רוצה חיסכון. אנחנו קמות בבוקר, היא מגישה לך כוס קפה למיטה, ואני באותו זמן כבר מנקה את הדירה, עושה ספונג'ה, מדיחה את הכלים במטבח. בטח, זה צריך לחלק את העבודה. אחר כך היא תשים לך את הטיפות. טיפות, טיפות. כן, שלוש טיפות. באותו זמן אני עושה כביסה, מגהטת את הלבנים שלך, מורידה את הזבל, מכינה לך אמבטיה חמה. פושרת, בקיץ פושרת. העיקר שקלרה תהיה מרוצה. קלרה? כן, אני הייתי רוצה שאתה תקרא לה קלרה. זה מתאים לה. אבל תראי חביבתי, בלחץ כזה אי אפשר. ואם אני לא אמשה קלרה? קלרה! אולי יתרוצש ברחוב ושק קלרה וחפש קלרות? אוי, אני מקווה שהיא תהיה חברותית. נלך יחד לתופרת, לשוק, לקוסמטיקאית. איזה קוסמטיקאית? לא אני, היא תלך, קלרה. זה טיפול בשביל יופי. כן. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. קרמים, מי קולון, כל הפיצ'פקס, כן? אחר כך אנחנו נתחלק בך. יקירת, שימי לי מחר גם כמה טיפות קוניאק לתה, שיהיה תה חריף. בסדר, בסדר, קוניאק. אני מוכרח לומר לך שאת האישה הנהדרת ביותר שיש לי כרגע. ואני נשבע לך, כי מה שלא יקרה ואיזה צרה שהיא שלא תבוא הנה הביתה. את תשארי בשבילי תמיד האישה העיקרית, האמיתית, האורגינלית. באמת יפה מצדך. לא, לא, יש דירוג משפחתי מסוים במקרים כאלה. היררכיה. אני כבר התעניינתי בזה. לא, הצ'רה חייבת לדעת שהיא רק השנייה בבית הזה. ואפילו תהיה יפהפייה משגעת. אחרי הכל, הרי את גם מבוגרת ממנה, לא כן? תשתה את התה שלך, הוא כבר קר לגמרי. את יודעת, הדברים נעשים לי פתאום כל כך טבעיים ופשוטים אם מוצאים בת זוג ברוכת הבנה כמוך. מגיע לך כל הכבוד, כל הכבוד. בסדר, כבוד, כבוד, כבוד. לאמיתו של דבר, לאמיתו של דבר כבר מזמן חשבתי על מישהי. זאת אומרת, היא עוד לא יודעת, אבל אני כבר מזמן שמתי עין עליה. אני רואה אותה יום-יום בסופרמרקט. יש לה מין צורה מעניינת, מין הליכה יפה. אז למה שאני לא אקח את ההנה? ונחיה שלושתנו בהבנה גדולה, כמו שלוש ינים, כמו שלוש ינים. כל ערב אותו סיפור.